עכשיו שומעים ורואים, נכון? נכון. אורות התורה, פרק ו', פסקה ח'. לפעמים אין אדם יכול ללמוד מפני שהוא משתוקק הרבה לתפילה. וכל זמן שלא יתפלל עדיין כראוי, הנשמה צמאה. ודומה הדבר כמי שצמא הרבה, שאינו יכול לאכול עד אשר ישתה תחילה לשבור צמאו, ואחר כך יוכל לאכול. דבר זה מפואר במקומות אחרים אצל הרב ז"ל. התפילה, הלימוד, הוא מעל התפילה. התפילה היא קשורה לעולמו הפנימי של האדם, עולמו הפנימי הקדוש של האדם. ושל תורה, של מידות טובות, של קדושה. וזה מה שהוא מבטא. אבל מה שיש, זה מה שיש בתוך האדם. ולימוד תורה, זה מה שיש מחוץ לאדם. שכמובן, הוא לאין ארוך יותר גדול ממה שיש בתוך האדם. הוא אינסופי. ולכן הדרך היא מהתורה לתפילה. מתוך מה שמחוץ לאדם, שייכנס לאדם כמה שאפשר. מסיר אוזנו משמוע תורה, גם תפילתו תועבה. אבל לפעמים זה הפוך. אדם לא יכול לקבל דברים חיצוניים כל זמן שהוא לא ביטא את עולמו הפנימי. יש בעינייה סוף ברכות, חלק ב', ממש ממש בסוף, בירור על היוצא מבית הכנסת ונכנס לבית המדרש. ואם הוא נכנס לבית המדרש בלי בית הכנסת, אז מה ככה? קרה שבית הכנסת הוא הכנה לבית המדרש. העולם הפנימי הקטן הוא הבסיס לעולם שבחוץ הגדול. הוא יותר קטן, אבל מתחילים בקטן. אחר כל זמן שהקטן לא ביטא, אז הגדול אין לו על מה לחול. כמו בסילת ישרים שמתחיל בתיקון הפרט ועובר לתיקון הכלל. אם האדם לא תיקן את הפרט, איך הוא רוצה, מתיימר, לתקן את הכלל?
לפעמים אין אדם יכול ללמוד תורה מפני שהוא משתוקק הרבה לתפילה. כתוב, אמר רבי יוחנן, הלוואי יתפלל אדם כל היום כולו. מוסבר בפרקי הקדמה לעולה טריה. זה נובע מכך של הנשמה. יש געגועים אל ריבונו של עולם. כי משם היא באה, מריבונו של עולם. לכן היא מתגעגעת. מתגעגעת כל היום. כל היום אדם היה רוצה להתפלל. ולפעמים הגעגועים כל כך גדולים. שאדם לא יכול לעסוק בדברים אחרים. אפילו ללמוד תורה. לפעמים אין אדם יכול ללמוד מפני שהוא משתוקק הרבה לתפילה. וכל זמן שהתפלל עדיין כראוי הנשמה צמאה. צמאה לבטל, לבטל מה שיש בה. ודומה הדבר כמי שמצא שצמא הרבה, שאני יכול לאכול עד אשר ישתה תחילה. לשפור צמאו, ואחר כך יוכל לאכול. המשל הוא כזה, שהמים לא מזינים, אבל אם אדם לא ישתה מים, הוא לא יכול לחיות. כי המים שבגוף מחזיקים את הכל. המים שבגוף מזיזים את הכל. ממקום למקום. אם אדם לא ישתה מים, הוא לא יוכל להחזיק יותר מי, לא זוכר, שלושה ימים. מה שכן, כן, צום, שאפשר יותר זמן. אז העיקר זה המזון, זה לא המים. אבל בלי המים, המזון, אין לו לאן להגיע. הוא לשווא. העיקר זה המזון, והמים מפזרים את המזון בתוך הגוף. העיקר זה לימוד התורה, והתפילה מפזרת את התורה הזאת שלמדנו בתוך הגוף. ההרגשה הזאת מפותחת היא אצל מי שנשמתו גדולה. אז יש לו צמאון גדול אל ריבונו של עולם. יש נשמות גדולות, יש נשמות קטנות. ייתכן אדם עם נשמה גדולה, אבל הוא לא עושה איתה כלום. הוא נשאר קטן. שהרי כידוע, יש בחירה חופשית. אני יכול להשאיר אותה קטנה בגילוייה, אפילו רע, כמו בלעם וכו'. יכול להיות אדם נשמה קטנה, ועושה דברים חשובים. הוא אפילו זוכה לסייעתא דשמיא.
ובכללות. זה נקרא לפעמים. עכשיו זה לא לפעמים, אלא תמיד. יהיה בזה יסוד התפילה, כמו הכשרה לתורה, כשתיית המים המזינים, בדרך עזר, מעביר את חלקי המזון ואוכל חלקי הגוף. זה שני דברים. קודם כל מדובר על גדולי המעלה, שהם כל כך צמאים שהם לא יכולים לעשות כלום, לא יכולים ללמוד. חלק שני, מכולנו, של כולנו, התפילה היא הכנה לתורה. כמו שהסברנו קודם, היא ארגון האור שבפנים, כדי להכין כלי לקבל את האור מבחוץ. זה בכללות. זה אצל כולם. כולם, התורה, התפילה היא הכנה לתורה. לא חייב להיות נקודתי. זה באופן כללי. צריך ללמוד להתפלל. ברור. ואז התורה יש לה מה לשרות. שם אין היה ברכות, סוף פרק ב', על היוצא מבית הכנסת לבית המדרש. שהוא צריך לפחות כמה פעמים שהתפילה תהיה הכנה ישירה ללימוד. ברור, תמיד צריך ללמוד, תמיד צריך להתפלל. הקשר הוא כוללני, אבל לפעמים לפעמים זה צמוד, זה נצרך. ואם לא יהיו מזונותיו נתונים, לא יועילו המים המעבירים. הרי יש מעביר, מעביר, בוחש. בוחש את הטוב בכל האישיות. נפלא. אבל אם אין מזון, אז הוא בוחש מים. תוכן מים כמו שרואים. נסיר עוזר משמע תורה, גם תפילתו תועיפה. מסכת שבת דפשיד עמוד בית, על שני אם המוראים לא זוכר שלמדו תורה, אמר אחד, צריך להפסיק תפילה. אמר לו השני, מה פתאום? אתה מפסיק את הלימוד כדי להתפלל? בלי לימוד התפילה לא שווה. מסיר אוזנו משמע תורה, גם תפילתו תועבה. אמר, אתה צודק, אבל זמן תורה לחוד, זמן תפילה לחוד. צריך להתפלל לסדר העולם. תת. בפסקה זין למדנו על הדרישה לתורה. גם אם אין תשובה, הדרישה.
גם הפסקה ח' הדרישה אל התורה מתוך הנשמה שצריך לזכח אותה, לא רואים אותה. עכשיו, יחס הדברים ההלכתיים שבתורה לדברים הרוחניים העליונים. לימוד המשנה והלכות הפסוקות, אותו דבר. המשנה זה הלכות פסוקות, כן, לא כן, לא כן. לא כמו בגמרא, יש קושיות, יש דיונים. לפעמים יש במשנה דיון, אמר לה, אמר להם. טוב. זה בקיצור נמרץ. עיקר המשנה, הלכות פסוקות. זה היה ספר הלכה. פועל בקודש. אותה פעולה שהלימוד הגיאוגרפי פועל בחול. והשארת השכל בהתבססותו היסודית הממשית. שהמילן יפה לדברים יותר עליונים ומופשטים. הלימוד הגיאוגרפי פועל בחול. להישרת השכל. להתבססותו היסודית הממשי. זה הפילוסוף קאנט. שהיה לומד גיאוגרפיה. כדי לשמור את הרגליים על הרצפה. לעומת הפילוסופיה שלו. שהייתה מרחפת באוויר העליון. ואז הוא עלול לבית קשר, או כמו שאומרים בעברית מדוברת, לרחף, הוא עלול לרחף. כדי לשמור רגליים על הקרקע, היה לומד גיאוגרפיה. כדי לדעת איפה נמצאים, מה קורה בעולם. איפה יש אדמות, איפה יש ארצות, איפה יש אנשים, מי האנשים, וכן הלאה וכן הלאה. אותו דבר, אדם ילמד רק אמונה, הוא יתחיל לרחף. הוא ילך לאיבוד, הוא יגיד שטויות. פעם הייתי נותן שיעור, כמה שיעורים, שיבת מרכזית. ובין השיעורים היו אוכלים ארוחת ערב. היה בא חבר ברסלב. לשיעור הזה, לשיעור הזה, אמרתי, אתה יכול לגבות, גם אני אבוא לאכול. אבל זה היה שנה שמיטה. הוא לא אכל שמיטה, על יסוד את ערב מחירה. אבל כנראה היה רעב. אז הוא אמר לי, תראה, אני לא אוכל יותר מחירה, אבל לפעמים הצדיק צריך לרדת אל העם כדי שאוכל להרים אותם. אז גם אני יורד אל העם לאכול יותר מחירה. כמובן לא עניתי. שיבת מרכזי רעב לא צריכים אותו, להרים אותו. אבל לגופו של עניין, הרעיין הזה לרדת אל העם כדי לרומם אותו, הוא גג בלי מעקה. אדם עלול לעשות כל תועבה, הוא ילך לרקוד ב... איך זה נקרא? בבית מחזר, בפאבים, כדי להיות עם העם, כדי לרומם. צריך ללמוד הלכה. אחרת, עלולים לומר דברים לא לעניין. שהיא המילן יפה לדברים יותר עליונים ומופשטים. המילן, עכשיו לא משתמשים כל כך הרבה.
המילה מייצבת הבד. ועל ידי זה בא האדם לידי קניין שכלי, איך לתפוס כל גודל בפשטות גמורה. אדם לומד דברים גדולים, הוא עלול לצאת מבולבל לגמרי. צריך להבין את הגודל בפשטות גמורה. שלכאורה, זה מילים סותרות, כי הגודל הוא לא פשטות. הגודל הוא עמוק. זה נכון. אבל זה הגדלות. לבטא דברים עמוקים בשפה מובנת. כמו שכתוב בספר אורות התשובה, שהחוצפה של יקפצה למשיכה בא מפני הצמאון לגודל, אבל אי אפשר לתת לדור הזה גודל, כי אנשים לא למדנים. לכן הרפואה היא לבטא את הדברים הכי גדולים בשפה מובנת לנפשות השכיחות. לבאר את הגודל בצורה מובנת. וזה בעצם מה שעושה הרב קוק. מה שיש ברב קוק. זה רוליור, זה רעיונות עליונים של סודות התורה. אבל הם מוסברים בעברית רגילה. לא בשפה מיוחדת. כמו שקוראים לזה, שפה טכנית. שפה טכנית של מתמטיקאים, של פיזיקאים, של כימאים, של פסיכולוגים, של פילוסופים. לא. הוא מדבר בשפה הרגילה. אז למה קשה להבין? זה משהו אחר. גם מה שמדברים בשפה הרגילה, לפעמים צריך לשבור את הראש. אתה רוצה להפעיל את המחשב, לתקן את הקלה, הטלפון הסלולרי, אתה לוחץ פה, אתה לוחץ שם, ואחר כך זה, ואתה בא, ואתה הלכתי לאיבוד. מה? דיברתי במילים פשוטות, נכון. הוא דיבר במילים פשוטות, אבל צריך להחזיק ראש. אז כדי להבין את הרב קוק, צריך להחזיק ראש, אבל מי שמחזיק ראש, הוא מבין את הכל. דברים עליונים. נתפסים בפשטות גמורה. שלא יתטשטש על ידי הגדלות שום דבר קל וקטן. לא בגלל שאדם עוסק בעניינים עליונים, מופשטים, רוחניים. זה מרשה לו לשכוח פרטי הלכות. בין עולם לשם, בין עולם לחברות. זה לא קשור לנושא. זה עלול להתשתש. עוסק בדברים עיוניים. עוסק בתפילה. יש לו משתוקק הרבה לתפילה. יש לו צמאון אדיר לתפילה. אז מה זה משנה כבר? אם הוא אמר משהו ברוך אמר את הגשם, לא אמר משהו ברוך אמר את הגשם. לא נכון. אסור לזלזל באף פרט קטן. הגודל לא מוחק את הכותל. ועל ידי זה צריך ללמוד הלכה. לא לומד הלכה.
עלול לזלזל בפרטי המעשה. שזהו מעין דוגמה של מעלה. דוגמה של מעלה זה ריבונו של עולם. עושה דברים גדולים. עושה דברים קטנים. יוצר אור ובורך חושך. חולו עולמי בראשית ברא אלוקים. עוסק בפלוני אלמוני שכואב לו. מוצאי שבת אומרים את המאמר. כל מקום שאתה מוצא גדולתו של הקדוש ברוך הוא, שם אתה מוצא ענוותנותו. שנאמר יוצר הרים ובורא רוח. ונאמר מה שיהיה, לתום ולאלמנה. אז ריבונו של עולם הוא לילה, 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 יחד עם זה. הוא גם מטפל בכל דבר קטן. מכיר כל אחד. מכיר כל צורך של כל אחד. על מה דיברנו? נביא לי מים לשתות אחרי שאני נרדם. הקדוש ברוך הוא מטפל בעולמי עולמי עולמים ובכל אחד. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יצור נברא. הוא מולך על כל העולמים. לא יתנשא בחפצו כל אחרי מרחיק ככלות הכל עבדו ימלוך נוחה. לפני העולם ואחרי העולם. ואת נזה בחפצו כל הזה מלך שמו נקחה. הוא רצה, ברא את הכל. בלי ראשית, בלי תחתית, ולא עוז מהמשרה. וכלו וכלו. הוא אחד בן שאין למשיל אחברה, בלי ראשית וכלו. יחד עם זה, והוא אלי, מכיר אותי אישי. מחי גולי, מסורכב לי, מצרה, וניסי, ומנוס לי, מנת כוסי, מהמקחה. וידו, אף כתוכי, ואיתי שם, ואירה. אם רוחי, ובייתי, השם לי, ואירה. הוא כלל, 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 כללי, והוא משקיף אל דל. והרב קוק כותב מקום אחד, שהגויים, פילוסופים, ילדים, האמינו בהשגחה הכללית, ולא בהשגחה פרטית. רמב"ן מביא מורים ברוכים. אריסטו אומר, מה אתה חושב שהקדוש ברוך הוא יש לו זמן ועניין לטפל בכל אחד ואחד? הוא לא מכיר אותו. זה לא משנה. טובה אונייה עם 1,000 אנשים. כמו נופל גוש בוץ על 1,000 נמלים. יש עוד נמלים. יש עוד אנשים. וזה לא נכון. הקדוש ברוך הוא מכיר כל אחד, אוהב כל אחד, דואג כל אחד, מקשיב לתפילה של כל אחד.
הוא אומר הרב קוק, שגם המלאכים היו ככה. טיפלו באומה. לא היה להם אכפת מכל יחיד. נפל חייל במלחמה, נפל, יש עוד הרבה. לא אכפת. יש עוד הרבה חייל. לא מעניין אותו. נפלו 1,000, יש עוד 10,000 עוד 100,000. יגייס עוד. וכן הלאה וכן הלאה. כיוון שהמלך, יש לו רק השגחה כללית, ואין לו השגחה פרטית. אז אותו דבר השליחו. כפי ריבונו של עולם, מבשרי, ממה שקורה פה, איך זה אלוקה? כמובן, מלכי ישראל לא היו כאלה. אישו אומר לשונמית, יש בעיות. אני יכול לדבר בשבילך אל המלך. כלומר, לפעמים יש דברים נופלים בין הכיסאות, ורק המלך יכול לטפל בזה. המלך. אפילו אותו מלך אז שהיה מלך רשע. הוא גם עובדת סוציאלית ראשית של האומה. נמשיך פה. שהוא מעין דוגמה של מעלה. שהאידיאליות והיפה של הגדלות העליונה שהיא מביטה. על כל הקוטן שביש לשחרורו עד כל פרטיו היותר דקים וזכים. השם ברא היה את כל העולמים. מה גלו מעשה השם? יחד עם זה, הוא דואג כל דבר קטן. דקות. האטומים. הנמלה. וכו' וכו'. מה קטנו מעשה השם? פרק. פרק משהו. פרק ג' פסקה ח'. בחוכמות וידיעות העולם במדע, מציאות המורגש, הנה נורים שנכון לומר, אם מה גלו מעשה השם, גם כן, ברוב השתמעות מה קדמו מעשה השם. כלומר, כשם שהננו מתפלים פלא, עד גודל המאורות, על המרחבים הגדולים, המילים כוחי שחק, נפלאים, הכוחות הטבעיים האדירים. כן, הננו מתפלים, מסתכלותנו, לעומק היצירה וקטנותה, בפרטי האיברים של בעלי החיים יותר זהירים, ודקות החומרים ודייקנות הכוחות במקומות יותר רחוקים, על ידי הידיעה השלמה של שני הקצוות, של הגודל והקוטן, יתמלא ציור המציאות, בלב, ולבו של אדם במתכונתו. וראינו גם בתורה, כללות ההשגות העליונות שבה, בדעות הכלליות ובאורחות הצדק, העליונים והחוכמות הרוחניות, הנעלות, לימודי אמונה נשגבים. הם מראים לעולם, עולם מלא של גדולה, של מושגים כוללים, שהם כחוך ושחק. אבל, דווקא מצד ההתחוממות הזאת צריך אדם לדון שכשם שימצא רכוש גדול בכלים הגדולים, כן ימצא גם כן טילי טילים של המון הלכות חדשות. טילי טילים של המון חדשות ונצורות, על כל קוץ וקוץ עם התורה, בכל פרטי פרטיה של תורה, שהגבלות המדויקות וההתרחבות, התרחבויות, התרחבות. ההגבלות המדויקות והמתרחבות, המתיילדות בכל ענך וענך, ענף וענף, ההולך ומתפצל לעליו ינקותיו, אין להם שיעור. ואז אפילו כשיהיה הרבה נוטה לגדולת הדעת במרחבים הכלליים,
ינאם לו לעסוק בתורה לשמה בדיוקי פרטי הפרטים ויעלה בידו בחוברת ביחד. דבר גדול ביחד כדבר קטן. דבר גדול ועשה מחכבה. דבר קטן, הבאי אותה באי ורבה, כלומר בירור הלכות. מדויקות. הוא אוהב את הגודל, אבל הוא לא מכניש, מרגיש מחנק בקוטן. כי גם בקוטן גנוז הגודל. סיימנו. נתחיל. כשם שהאדם הבריא הוא חפץ חיים ולא מחפש על זה טעמים והוכחות, אבל החולה במחלת הנפש שהוא קרוב לאבד את עצמו לדעת, הוא מוטל בספקות על תחתית החיים. הוא, יש אדם, הוא במשבר, הוא רוצה להתאבד. וצריך הרבה הרבה לדבר אל ליבו ולהסביר לו, לשכנע אותו, שלא יעשה זאת. אבל אדם רגיל, הוא לא צריך הסבירים למה לא להתאבד. הוא אוהב את הרעיון. אחד אומר לחברו, אתה בא להרצאה. מה נושא ההרצאה? למה לא להתאבד? תודה רבה. מה, אתה רוצה להתאבד? חלילה. אז למה אתה לא בא להרצאה? לא צריך. רגע, רגע, למה אתה לא רוצה להתאבד? לא יודע, אף פעם לא חשבתי על זה. אז ככה, אתה חי? בלי לדעת למה. נה, לך, לך, לך. האדם הוא בריא. הוא אוהב את החיים. הוא לא צריך הוכחות. למה אני אוהב את החיים? הם אהובים. וזהו. הוא אוהב את החיים. ואותו דבר, הוא אוהב את התורה. הוא בריא, הוא נורמלי, הוא אוהב. כל הספר הזה, לא כל, גם הספר הזה, גם מטרתו, להסביר למה צריך ללמוד תורה. כי אנחנו לא לגמרי בריאים. כן, בעל נפש בריאה, הוא אוהב את התורה. הוא אוהב ללמוד תורה. הוא מחקריה. קושיות תירוצים. מלב הנפש, בדבר אחד מן התורה, אפילו מדקדוקי סופרים, פרט קטן, משנה ברורה, סימן קטן דלת. יקר לו מכולם. רק שנחלה היסוד הנפשי, יגיע לומר, שמוע זו נאה וזו אינה נאה. הלימוד הזה, הפרק הזה, מאוד מאוד מעניין, וזה לא. אז כיוון שרוצים שילמד תורה, חייבים לעשות לו, לבחור לו, ולעשות מעניין, ולעשות מבריק, וכו' וכו'. אז הוא לא זקוק להסברים. בפרק ז' פסקה ד', מיעוט מתיקות נעימת התורה. לא נעים לו ללמוד תורה. בא מחיסרון בטבע ישראלי של הנשמה. פה זה נקרא חיסרון בטבע ישראלי של הנשמה. ופה זה נקרא נחלי היסוד הנפשי. מילים נרדפות. הרב זל הרבה משתמש מילים נרדף. שצריכים לתקנה למשם. זין דלת. שצריכים לתקנה על ידי תשובה מכוונת לחיסרון זה.
צריך לעשות תשובה בדבר הזה. ואז יאהב את התורה. איפה היינו? שמזון היה שזה. כמו בימינו. אם זה אני מתחבר, אם זה אני לא מתחבר, צריך למרוח את הכל, שיהיה מבריק, שיהיה מעניין, זה לא. זה חיסרון. רבינו רב ציודה היה מדבר בטון שקט, מונוטוני, בלי תיאטרון, בלי הברקות, בלי מסביר, רגיל, אנשים. אוהבים את התורה, לומדים ושומעים. כך אדם בריא. רגע נסתכל. אין היה. ארוך. טוב. עד כאן היום. ברוכים תהיו.